שלום לכם. אם גם אתם בחרתם להצטרף לכל מי שכבר התחבר לעידן פלוס, הסרטון הזה יעזור לכם לעשות את זה בקלות. גם אם נולדתם עם שתי ידיים שמאליות, או שאתם מפחדים מטכנולוגיה, זה פשוט, זה קל, וזה עובד. קיימות כמה דרכים לקליטת שידורי עידן פלוס, באמצעות ממיר דיגיטלי ואנטנה, או באמצעות טלוויזיה, עם ממיר דיגיטלי מובנה, ונוסף על כך, קיים התקן USB לקליטת שידורי טלוויזיה באמצעות מחשב, וכן מסכים לקליטה ניידת. בשוק יש מגוון של ערכות קליטה המתאימות לעידן פלוס. נדגים את החיבור באמצעות ערכת קליטה הכוללת ממיר דיגיטלי, אנטנה, כבל ושלט. בואו נתחיל. דבר ראשון, מחברים את הממיר לשקע החשמל. דבר שני, מדליקים את הממיר. מעבירים את מתג ההפעלה בגב או בחזית הממיר למצב און. עכשיו בואו ניקח את הכבל השחור הזה ששמו הוא כבל RCA ונתחיל להתחבר. לכבל יש שלושה קצוות צבעוניים, צהוב, אדום ולבן. לכל צבע השקע המתאים לו בממיר. נחבר את הקצה הצהוב לשקע הצהוב, שקע הווידאו, התמונה. עכשיו נתחבר לשיקי האודיו, הכל. נחבר את האדום לאדום ואת הלבן ללבן. נשאר לנו עוד חיבור אחד, החיבור לטלוויזיה. ניקח את הקצה השני של הכבל השחור, כבל ה-RCA, ונחבר לכניסות המתאימות במכשיר הטלוויזיה, בחזית או מאחור. צהוב לצהוב, לבן ללבן, ואדום לאדום. נעבור לאנטנה. אנטנה זאת נמצאת ברוב ערכות הקליטה. בחלק מהבתים דרושה אנטנה בעלת עוצמה חזקה יותר. קיימות אנטנות פסיביות בלי חיבור לחשמל, או אנטנות אקטיביות עם חיבור לחשמל. שימו לב, בלי אנטנה לא תוכלו לצפות בשידורים. אדגים את החיבור עם האנטנה הנמצאת בערכה. אנטנה פסיבית. נחבר את כבל האנטנה לכניסת אנט-אין בגב הממיר. לא נשכח להכניס סוללות לשלט הממיר. נפעיל את הממיר על ידי לחיצה על פאוור בשלט הממיר. יש ללחוץ על כפתור ההפעלה גם בשלט הטלוויזיה. עכשיו בוחרים באמצעות שלט הטלוויזיה את הערוץ המתאים. לוחצים על הכפתור בשלט המעביר לערוץ שאליו חיברנו את הממיר. בדרך כלל זה כפתור שרשום עליו AV. בוחרים סריקה אוטומטית בכפתור OK ומתחילים לסרוק את הערוצים לפי הוראות ההפעלה המופיעות על הצג. אם האנטנה ממוקמת נכון בחדר ונמצאה הקליטה, תופיע רשימת הערוצים שנמצאו. הסתיימה הסריקה. זהו, הצטרפתי לעידן פלוס. מכאן ואילך, אם צריך, כבר תסתדרו בלעדיי. לפי הוראות ההפעלה בחוברת הממיר המצורפת. ותמיד, תמיד אתם יכולים לפנות למוקד עידן פלוס בטלפון כוכבית 9524, או באמצעות טופס פנייה באתר הרשות השנייה, www.rashut2.org.il. להתראות וצפייה נעימה.